שלום, אני רוצה לדבר איתכם היום על תכונה חדשה שיצאה השבוע בממשק גוגל אדוורדס. יש לנו כאן אפשרות לראות את הנתונים שלנו בסגמנטציה, בחלוקה לכל מיני נושאים. עד היום היינו יכולים לראות כל מיני צורות, ויש לנו צורה חדשה שנקראת ראש הדף לעומת צד הדף. אני לוחץ על זה, ואז מה שאני מקבל זה פירוט לפי המיקום. חיפושים בגוגל, כך וכך נתונים בחלק העליון. חיפושים בגוגל, כך וכך נתונים בצד. חיפושים בגוגל אחרים זה מודעות שאין להם מיקום עליון ולא צדדים, מודעות שלא קיימות פה בקמפיין. שותפי חיפוש, אלה גורמים מנועי חיפוש שעובדים עם גוגל בשיתוף פעולה בחלק העליון, הופעות בחלק העליון במספרים. ושותפי חיפוש אחר זה לא במיקום העליון בשותפי החיפוש. וכמובן רשת המדיה של גוגל, שבמקרה שלנו הקמפיין מוגדר לא לעבוד שם. זה הכל היום, תודה.